אז אמא שלי הביאה לי את הקלסר הזה, שפה יש מלא מסמכים ומכתבים וכאלה שקשורים לאימוץ. כן, יש פה מיליון מספרי טלפון. אז יש לנו פה מכתב בגרוזינית שאנחנו צריכים שיתרגמו לנו אותו. יש פה כאילו חותמת כזאת, נראה לי שזה משהו שקשור לממשלה, אני לא יודעת. וחתימה כזאת, לא יודעת. אז כן, אנחנו צריכים פשוט להביא את זה למישהו שיתרגם לנו את זה, ואולי זה יביא אותנו לאיזשהו משהו, איזשהו כיוון, כאילו, למצוא אותה. מי פה? מה, באתי משחק? מה זה, דומינו? שבצנה, מה זה? בול זה. אז תדליקו לכם מזגן אם אתם משחקות פה. יש לך מזגן שם. בוא נפתח לך חבילה מהסוס. כן. Open it. אני אהיה, זה היה חלום שלי. תודה ראשון. אוי, זה מושלם. לפתוח? כן. אוי, זה הגיע ממש צהוב כזה. וואו. חולצה אוברסייז. יופי. צריך לגייס אותה והיא טיל. ממש מגניבה, מאחורה. יור, היסטרי. זה יפה. כמה פקקים נראה לכם ש... יש בכל הפקיות האלה שמיינו. סיימתי עכשיו חזרות לקליפ. בנות נצמדות לתמונת ראש. הבנת? כאילו זה אני אעשה כאילו ממה. בלי לפרס? כן. וואו. בסדר? של הולך לצאת מאוד בקרוב. עכשיו אנחנו יושבות ב... לתור לזה? לדלבט. וכן, הזמן פוד. This is mom. אז אתמול לא צילמתי בערב, הייתי פשוט בבית כזה. אז עכשיו אני הולכת לפגישה עם היחצנית שלי בר. אנחנו יכולות לדבר על דברים. יש לנו עיכוב בהוצאת הסינגל, שכביכול דברים מתעכבים. ברגע שאנחנו... אני מבינה למה את חותרת בעניין הזה של...